ריפוי פצע הוא תהליך דינמי מורכב, מתוזמן היטב, שבסיומו נוצרת צלקת תקינה ובשלה. תהליך ריפוי הפצע מתחיל באופן מיידי לאחר פגיעה ברקמות הגוף. אבל מה קורה כשהפצע אינו מתרפא? כל המידע על פצעים קשי ריפוי בסרטון הבא. באופן קלאסי, תהליך ריפוי הפצע התקין מורכב משלושה שלבים חופפים ורציפים. שלב הדלקת, שלב השגשוג ושלב ההבשלה. בשלב הדלקת, ראשית מערכת הקרישה פועלת לעצור את הדימום הנלווה לפגיעה ברקמה ולהתחיל את תהליך הריפוי. לאחר מכן, תאי הדם הלבנים מגויסים לתוך הפצע במטרה לנקות את הפצע מחיידקים ומגופים זרים. בשלב השגשוג, התאים הפיברובלסטיים מייצרים ומפרישים את חלבוני הקולגן אשר בונים את רקמת הפצע. במקביל, תאי האפיטל מתרבים ומרצפים מחדש את הפצע בשכבה של עור חיצוני ובריא. בשלב ההבשלה, הצלקת הנוצרת עוברת תהליכים נוספים של בנייה ופירוק על מנת להפוך לצלקת בשלה. שלב זה נמשך כשנה. פצעים קשי ריפוי או פצעים כרוניים הם אותם פצעים שלא מצליחים לעבור את שלושת שלבי הריפוי התקינים. לרוב מדובר בפצעים ממושכים שטרם נסגרו לאחר לפחות 4 שבועות מאז הפציעה. השכיחות של פצעים קשי ריפוי הולכת ועולה בהתמדה, בעיקר בארצות המפותחות, וזאת בין היתר כתוצאה מהזדקנות האוכלוסייה, ריבוי המחלות הכרוניות והטיפולים בהן, וכן העלייה ניכרת בשכיחות של ניתוחים ופעולות פולשניות שמבוצעים בכל יום. העלות הרפואית והכלכלית של פצעים קשי ריפוי הינה עצומה, מאות מיליוני דולרים בכל שנה, ומהווה מעמסה כבדה למטופל, למשפחתו ולמערכת הבריאות כולה. הסיבות לפצעים קשי ריפוי הינן רבות ומגוונות, וכוללות בין היתר מחלות של כלי הדם, הן של העורקים והן של הוורידים, פצעי לחץ, סכרת, מחלות רקמת חיבור או מחלות אוטואימוניות, ניתוחים וכן פציעות מסיבות שונות, כולל כוויות ופגיעות בעלי חיים. הטיפול המתאים בפצע קשי ריפוי מתחיל באבחון נכון שהסיבה להיווצרות הפצע. בהיעדר טיפול מקדים בסיבה לפצע, אף חבישה, מתקדמת ככל שתהיה, לא תצליח להביא לריפוי המלא של הפצע. קיימות מספר פעולות שיש לבצע בפצעים קשי ריפוי. אלו כוללות התריה או ניקוי של הפצע מרקמה נמקית, ספיחה של הפרשות עודפות מתוך הפצע, טיפול בזיהום המקומי בפצע, עידוד לריפוי עצמוני של הפצע או יצירה של רקמת גירון, וכן הגנה על העור הבריא שמסביב לפצע, על מנת למנוע הרחבה נוספת בשטחו של הפצע. לצורך כל אחת מהפעולות הללו, פותחו עם השנים חבישות מתקדמות, וזאת לאחר מחקרים רבים. חבישות אלה כוללות בין היתר ג'לים שמסוגלים לפרק את הרקמה הנמקית שבפצע, ספוגים שסופחים הפרשות מתוך הפצע, חבישות המכילות יוני כסף לטיפול בזיהום, וכן חבישות המכילות קולגן לצורך עידוד לריפוי עצמוני של הפצע וסגירה שלו. לסיכום, בשל מורכבותם של פצעים קשי ריפוי, חשוב ביותר שהטיפול בהם ייעשה על ידי רופא המיומן בהבחנה ובטיפול בפצעים קשי ריפוי.